ונפתח בכתבה על ילדות בגטו שנגחאי בתקופת מלחמת העולם השנייה. שלוש נשים מספרות על החיים בגטו, על קשיים, מצוקה ועל הוואי שנוצר במקום. במלחמת העולם השנייה שללו הגרמנים את הנתינות מהיהודים. כל מדינות העולם סגרו את השערים בפני היהודים חסרי הנתינות. סין הייתה המדינה היחידה שהסכימה לקלוט אותם. יהודים רבים עזבו את אירופה והגיעו לשנגחאי. בשנת 1942, כאשר יפן הצטרפה למלחמה כבת בריתה של גרמניה, הקימו היפנים את הגטו בשנגחאי. נולדתי בברסלאו, גרמניה, ב-36. אבי נאסר ב-38 אחרי הקריסטלנאכט, הילילו עליו איזה עלילה. קיבלנו אולטימטום שעלינו לעזוב את גרמניה ועד מרץ, אולטימטום. ואז אמא שלי הייתה צריכה לחפש אפשרויות לאן להגיע, כי היה מאוד קשה. לא קיבלו כבר יהודים ב-38 בשום מקום בעולם. נסעה לכן לברלין, קנתה כרטיסים לשנגחאי, וכך למעשה התגלגלנו לשנגחאי. הנאצים סילקו את אבא שלי, תוך 24 שעות הוא היה צריך לעזוב לפולניה, כי הוא היה נתין פולני, והגענו לפולניה. פולניה היה שם קונסול יפני, סוג'יהרה קראו לה, והוא נתן אשרות כניסה ליפן. וכך נכנסנו ליפן. מיפן, כעבור שנה, גורשנו לסין. מדוע סין? כיוון שסין הייתה הארץ היחידה שקיבלה אותנו. אנחנו הגענו לשם בערך 18,500 יהודים מגרמניה בעיקר, וגם הרבה מאוסטריה, איזה כמה מאות מפולין וכמה מאות מצ'כיה. ואני הלכתי שם לבית ספר אנגלי יהודי. בשנת 1942 הגיעה לשנגחאי צוללת ובה שלושה קצינים נאצים בכירים. והם ניסו לשכנע את הראשים של הכיבוש היפני לפתרון הסופי של כל היהודים בשנגחאי. לא רק הקהילה שלנו, אלא כל היהודים. והיפנים לא הסכימו. ומה שהם כן עשו פשרה על גטו. ב-1942 יצאה פרוקלמיישן של היפנים בפברואר, שעד מאי אנחנו צריכים כולנו לגור בגטו. זה לא היה גטו כמו באירופה. את הסינים לא הוציאו משם, וגם את יתר התושבים לא. אלא לנו היה אסור לצאת מאותו האזור. הייתה שמירה של צבא יפני מסביב. היפנים הם אנשים אכזרים מטבעם. הם היו די טובים עם הילדים. לגבי ילדים הם היו סלחנים, אבל לגבי אנשים מבוגרים הם היו אכזריים. ראיתי דברים מזעזעים שברחתי לתוך הבית שלי, התחפרתי לבית שלי עד שהוציאו אותי משם, כי כל כך פחדתי מהרחוב. והתנאי המגורים בבית הם קצת היו מאוד פרימיטיביים. אנחנו גרנו בחדר אחד גדול, שזה היה אבא, אמא ואני, והיה איזה חדרון שזה היה מטבח, שירותים, לא, שירותים היו על הגג. אני זוכרת ריחות, כי באזור שלנו לא היה WC. הוציאו את הדליים בבוקר מהעירייה עם עגלות, באו כל בוקר, ולפעמים צחקנו כי העגלות היו מסומנות במספרים, והיה עגלה אחת שהמספר שלה היה 4711, שזה פרפום גרמני. האוכל לא היה בסדר, התזונה לא הייתה טובה, היה
מאוד קשה בתקופה הזאת של השנתיים וחצי בגטו. הג'וינט עבד שם והוא הקים מטבחי תמחוי. ואנשים שלא היה להם מה לאכול בעלו שם, והיו המון בעיות של עוני, ממש עוני. אנשים באו עם בגדים מגרמניה, כן? אבל אחרי כמה זמן הבגדים נקראו או משהו, אז היו אנשים שבמחנות, שגרו במחנות, שעשו בגדים משקי קמח לבנים, והלכו עם כפכפי עץ. ובחורף הייתה בעיה, לא היה מספיק, עשו מסמיכות, עשו מעילים. החיים בגטו היו קשים, אבל לילדים היה עולם משלהם. לבנים היה תלמוד תורה, ולבנות בית יעקב, והוריי עמדו על זה שאני צריכה ללכת לזה כדי ללמוד על יהדות. וזה היה כמעט כל יום אחרי הצהריים. כל אלה שלמדנו בתלמוד תורה ובבית יעקב, למדנו הרבה יהדות, מה שנקרא יידישקייט. אני הייתי בן אדם שאהב ללמוד, שאהבה ללמוד, יותר מה שלשחק. עונג שבת היינו הולכים כולנו לבושות יפה, והיינו באים לבית יעקב, והיינו שרים, שירים, והיה כיבוד, והיה שמח. היה יפה ללכת לקולנוע עם הבובות. הקולנוע היה תמיד עמדנו דום, כיוון שזה התחיל תמיד עם התמונה של צ'אנקאי צ'ק. אז היינו צריכים לעמוד, שרו את ההמנון, ואז אחר כך התחיל הסרט. היו חיים תרבותיים ענפים. היו שני עיתונים, ה-Jewish Chronicle וה-Echo. הייתה תזמורת. הייתה להקת מחול. שהיה רחוב אחד שהיה מאוד ידוע בהונקיו, באזור הזה של הגטו, וקראו לו צ'וזן רוד. צ'וזן רוד היה מלא בתי קפה וינאים, והרבה חנויות, ושם למעשה היינו הרבה מבלים, הולכים לשם. אמריקאים באו להפציץ את שנגחאי כל יום בשעה 12, בדיוק. והם הפציצו את שנגחאי מלבד הגטו. פעמיים הם הפציצו כן את הגטו. היו לנו 36 חללים מהקהילה שלנו, והרבה סינים גם כמובן. זה היה נורא, זה היה ממש נורא. בזמן ההתקפות של היפנים כולם פחדו. גם אנחנו בתור ילדים פחדנו. בזמן המלחמה שהיו ההתקפות של האמריקאים, הקימו פאוצ'יה. זה משהו כמו אצלנו משמר אזרחי. הילדים גייסו לזה על מנת לקרוא ברגע שיש אזעקה, לרוץ בלין ולקרוא פליגה אלארם. פליגה אלארם זאת אומרת התקפת מטוסים. אני זוכרת את היום שהסתיימה המלחמה, עלינו על גגות של הבית, ברחובות, ופתאום הופיע מטוס אמריקני וסימן את השמיים ב-V, וזו הייתה שמחה מאוד מאוד גדולה. כאשר המלחמה הסתיימה, זה היה בשבילנו דבר נפלא. זה היה מין אופוריה כזו נפלאה, שהיא למעשה נמוגה מהר מאוד עם הידיעות שהגיעו אלינו על השואה. נולדתם בגרמניה, גדלתם בשנגחאי, ‫היכן אתן מרגישות שהשורשים שלכן? ‫אני מעל 50 שנה בארץ.
אני מרגישה יותר קשורה לארץ הזאת, משהו לכל הארץ אחרת שהייתי. הייתי בגרמניה, בפולניה, ביפן, בברזיל. פה ביתי. כנראה שהייתה לי ילדות קשה בסין, שאני רק עכשיו, שאני נזכרת בה, מכירה את זה ומודעת לזה, ולכן קשה לי להתמודד עם זה. בזמנו לא כל כך הרגשתי את זה. כשחייתי בתוך זה. עכשיו אני, כשאני נזכרת, זה כנראה קשה לי, ולכן קשה לי להתמודד עם זה. אני גדלתי בשנגחאי, כל הילדות שלי עברתי שם, ולמעשה אני קראתי לזה הבית שלי. כשנסעתי ב-1993 הביתה, לשנגחאי, זה היה, עכשיו אני כאילו חוזרת הביתה. הביתה, לא כמו ישראל שאני חוזרת הביתה, אבל כאילו מין, זה מקום היכן שגדלתי. אני מרגישה שהשורשים שלי פה בארץ. זה שבמקרה נולדתי בגרמניה, זה בשמזל שלי. ושהייתי בסין, זה המזל שלי שככה ניצלנו. אבל בסופו של דבר הבית שלי זה פה בארץ. אין לי ארץ אחרת, גם אם אדמתי בוערת, רק מילה בעברית חודרת אל אורכיי, אל נשמתי